צחי סיפר לי שהיחידי שהגיע זה חבר הכנסת עופר שלח, וכשעה לאחר שחבר הכנסת עופר שלח הגיע לוועדה, התחילו הדלפות בתקשורת. עכשיו, זה מעלה עננה כבדה על ראשו של עופר שלח, זה עדיין לא אשמה. ולכן אני מצפה ממנו, בשביל לזכות את שמו, שילך ויבצע בדיקת פוליגרף בנושא. אם לא נמצא אף אחד אחר, ואנחנו נגיע למצב שכולם יצאו דוברי אמת שלא הודלף, והיחידי שנשאר זה יושב ראש הכנסת, אז לצערי, בסיטואציה כזו, אני חושב שגם הוא מן הראוי שזה יקרה.